שלום חברים, כאן סטרייקר וברוכים הבאים לפרק של Call of Duty Black Ops 3. זה בעצם הפרק הראשון של Call of Duty. בפרק הזה בעצם, בפרק הראשון יותר נכון, התכוונתי בעצם להשתמש בנשק HVK. האמת לא ממש השתמשתי בנשק הזה, אבל אני זוכר שהוא היה די טוב בזמן הקצר שבעצם שיחקתי איתו, אז אמרתי יאללה בוא ניתן לו עוד צ'אנס. בכללי בבלק אופס 3 אני משתמש ב-VMP, שזה נשק מאוד מהיר, אני אוהב אותו, את האופן שהוא זה הורס, זה מאוד מהיר וזה מאוד טוב, כי אתם רוצים להרוג כמה שיותר מהר, נכון? אבל אני חושב הבעיה היחידה שלו זה בעצם המרחק, שהוא לא תופס לקטע של מרחק. HVK כמו שאתם רואים הוא תופס למרחק וגם לקרוב, אבל הבעיה היחידה שלו שהוא לא איטי, אבל הוא גם לא הכי מהיר. אבל היתרון שלו, שלפי דעתי, שהוא כאילו גם למרחק וגם לטווח הקצר, הוא גם יחסית טוב. נשק נוסף שאני מאוד אוהב במשחק זה בעצם קודה. קודה זה גם נשק יחסית מהיר, יורד גם למרחק. זה לא למרחקים, אבל זה למרחק שכמו שאתם רואים מפה לדעת עד לשם, אפילו יותר, וגם כאילו זה גם אפילו עוזר, וזה גם נשק מאוד חזק, שכאילו נגיד 10 כדורים בערך הורגים מישהו. עוד נשקים שמשתמש, אני חושב, אני משתמש בסכין מדי פעם לעשות כאילו נייף גיים. בוא נחשוב טוב, זה בערך הנשקים שאני משתמש, וה-XR2 שהוא גם, הוא מצוין למרחקים לפי דעתי, אחד הנשקים העיקריים במשחק גם. נכון, הוא לא יורה מהר, אבל לכל יש את הקטע שהוא יורה ומפסיק, בעצם שתי יריות כאלה בעצם עוקבות מישהו, שזה יחסית טוב לפי דעתי. וזהו, זה הנשקים שאני משתמש. בלק אופס 3, כמה אני אעלה? בעצם, לפי דעתי בלק אופס 3 זה המשחק שאני הולך הכי הרבה לעלות, כי אני בעצם מקליט את המשחק במשך הזמן הכי קצר, וזה הכי קל לערוך, כאילו, לוקח לי בעצם 15 דקות לערוך, פלוס מינוס להוסיף קול וכל השטויות האלה, וגם, כאילו, לתקופת נבחנים שאני נכנס אחרי פסח זה יהיה יותר קל לעלות. זה וגם אני חושב מיינקראפט, כי מיינקראפט זה בעצם לא כל כך הרבה זמן לעלות, זה לוקח לי גם חצי שעה לעשות סרטון, אולי אפילו טיפה יותר, וזה בערך הדבר שאני צריך לזמן הקרוב, הקרוב אני מתכוון אחרי פסח ועד סוף השנה. אוקיי, אז עכשיו לימודים, בואו נדבר על פסח. במשך השבוע הקרוב אני מתכוון לעלות NBA, הולך להיות פרקים יותר של NBA, של בלק אופס 3 כמובן, מתכנן, יש לי רעיון בראש, מיינקראפט אני מתכוון להמשיך גם, ולגבי ה-GTA אין לי מושג אם אני הולך לעשות, כי GTA כבר זה נהיה משחק די משעמם לפי דעתי, הוא איבד את הטעם שלו כמו שפעם, פשוט חרשו עליו, כאילו כל יוטיובר אפשרי כבר עשה עליו סרטון, אז אני התחלתי מאוחר, אין לי ממש מה להוסיף די חדש לקהל הישראלי בקטע של ה-GTA. אוקיי, רציתי להוסיף גם בלפה, אז בעצם ובעצם בשבוע שלאחר מכן אולי יהיה סרטון 2 שבשבוע האחרון של פסח, כי אני צריך להתכונן לשתי מתכונות שהולכות ישר אחרי פסח, כן זה מטורף. ועכשיו שסיימתי לדבר על פסח, וגם דיברתי קצת על אחרי פסח, בואו נמשיך עם האחרי פסח. מה שהולך להיות אחרי פסח, אני בעצם מתכוון לעלות בסוף השבוע NBA, כי זה בעצם הטווח זמן הכי טוב שיהיה לי. נמשיך לעלות בלק אופס, נמשיך לעלות מיינקראפט, הכל יהיה כרגיל. GTA, כמו שאמרתי, אני לא יודע לעלות, וזהו. מקווה שנהנתם מהסרטון שראיתם פה בבלק אופס, כמו שאתם קיבלתי את הפיינל קיל. ואני מקווה שנהנתם, ותנו לייק וסאב אם אהבתם את הסרטון, ויהיו כאלה. אני הייתי סטרייקר, יאללה ביי.